שכשקראתי אותו, חוויתי שינוי דרסטי בחוויה. כאילו כל חוויית המציאות שלי השתנתה. כאילו פתאום כל מה שהחושים שלי ראו, מה זה? כאילו שינה לי את כל חוויית המציאות. כאילו זה לא שפתאום השתנה לך עוד משהו, נגיד חשיבה חיובית, עוד כאילו משהו ש... כן, מה זאת אומרת משהו מהותי? שכשראיתי את הקיר חוויתי משהו אחר. כאילו זה לא... זה... כי יש גם בחוויה, נגיד שיש הבנה, שאם אתה משנה את ההבנה, אז החוויה שלך משתנה במקרים מסוימים. נגיד אומרים לך, האם זה בזה? תראה את חצי הכוס המלאה. אוקיי, אז נגיד ששינית את ההבנה, אבל אז זה משתנה רק בסיטואציות מסוימות. אבל יש הבנה שאם אתה משנה אותה, אז כל, הכל השתנה. כמו אקסיומה כזאת. בדיוק, בדיוק. אז עכשיו, מה שאני קראתי באותו ספר, המשהו ששינה לי את כל מה שאני חווה. נגיד, ראיתי אנשים, ראיתי משהו אחר, ראיתי קיר משהו אחר, ראיתי את עצמי משהו, משהו אחר. עכשיו, אחרי שזה קרה לי, זה היה לפני הרבה שנים, עכשיו, אחרי שזה קרה לי, כל כך זה שימח אותי שמצאתי, אני כאילו גיליתי שיש אוצר חדש. גיליתי שיש אוצר של רגשות, של חוויות, שהוא סגור. איפה הוא היה סגור? על ההבנה שאני סגרה אותו. זאת אומרת, הבנתי שיש פה פתח, הבנתי שיש פה וואלה, יש פה עכשיו איזה משהו, שאם נצליח לפצח אותו, אז תוכל, תוכל, איך קוראים לזה, לחוות, להתרגש יותר. עכשיו, מה שקרה... איך ההבנה אבל לעזוב, אוקיי? הצליחה לפתוח אצלך את הדלת הזאת. כי זאת הייתה הבנה שאני מבחינתי, כשהבנתי את זה, אני חוויתי כאילו נולדתי מחדש, אבל לא באגדות, כי אני לא מתרגש מהרבה דברים. זה כאילו אני נולדתי בפעם הראשונה, ונולדתי עוד פעם באותו יום. כאילו מה שחוויתי זה שאני בנאדם חדש. כאילו כל תפיסת... כן, אני אשלח לך את הקישור אחר כך, בסדר? כן, זה ספר שישבתי, וכשישבתי לקרוא אותו, אז בניגוד לאחרים, פשוט ישבתי באיזה שלושה ימים ולילות קראתי רק אותו. אנשים יושבים, קוראים, טוב, נו, הבנו. אני ישבתי, חקרתי ונכנסתי וזה, והתעמקתי ונכנסתי לתוך זה, וחוויתי את זה. כאילו, מה שחוויתי את זה? ספר כלשהו. מה זה ספר? ספר באינטרנט, לא ספר. כאילו, ספר, משהו באינטרנט. בכל מקרה, זה היה משהו שדיבר על החושים. על הנושא של, של המציאות. יש את זה אפילו באתר, מציאות אחרת קוראים לזה, בסדר? אבל זה קצת יותר עמוק, כי יש עוד דברים שקשורים לזה. בכל מקרה, מאותו רגע, כל המרדף שלי, הפוקוס השתנה. כאילו, במקום שהפוקוס יהיה מה אני קונה, איפה אני הולך, מה אני עושה, מה אני אוכל, אוקיי? הפוקוס השתנה, איך אני יכול להבין משהו חדש. כי הבנתי, אם אתה רוצה, אתה רוצה לחוות משהו חדש, צריך להבין משהו חדש. אמרתי, איך אפשר להבין? מה אני עוד יכול להבין משהו חדש, אבל לא מה אני יכול להבין משהו חדש, תבין איך מרכיבים מטוס. לא, אני רוצה להבין משהו חדש שמשמעותי לגבי שישנה גם את כל חוות המציאות שלי, שאני אבין משהו על עצמי שלא ידעתי קודם, שאני אבין משהו על העולם שלא ידעתי קודם, אבל לא שאני יודע שיש עוד 30 כוכבים, זה לא, משהו שגם משמעותי לגבי שישנה את התפיסה שלי, את העולם. שכאילו שאני אחווה את הכל חדש. ואז הפוקוס הלך לתוך העולם של ההבנות. זאת אומרת, אני עכשיו מנסה להבין דברים חדשים. עכשיו, מי איך מבינים דברים חדשים? על ידי שמטילים ספק בדברים הקיימים. במה אני הכי בטוח? בוא נבדוק אם זה נכון. כאילו, פשוט שב עם עצמך. מה אני הכי בטוח? מי אמר שזה נכון? איזה רמה אחר? אוקיי? זה בעצם לגלות מי אתה. לא יודע, לגלות מי אתה. מה אני בטוח? מי אמר שזה נכון? מה אני עוד יותר בטוח? עכשיו, ככל שאתה נכנס יותר פנימה, אז הדברים שאתה בטוח בהם יותר פנימיים, יותר כאילו... אוקיי, ואז יש תהליך, ופה ושם ושם ופה, אוקיי? ואז בסופו של התהליך, עכשיו בוא נלך כבר לסוף התהליך, בסופו של התהליך, אתה לוקח את הדבר, מה את הדבר שאתה הכי בטוח בו, בסוף התהליך? שקיים. קיום. שאתה לא יכול להיות בטוח. לא, מה הדבר שאתה הכי בטוח בו? לא, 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 לא בסוף בסוף, אחד לפני הסוף. מה אתה מגלה שאתה הכי בטוח? מה הלימית הכי, מה המכנה המשותף של כל האנשים בעולם, שהם מבדילים בין יש להם? זה הבסיס של הבסיס, זה הספר הזה, מדבר בסוף על זה. בסוף, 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 הדבר שאתה 100% בטוח בו, שאו שיש, או שאין. לא יכול להיות שזה גם יש וגם אין, ושהיש עצמו, אתה יכול להגיד זה גם יש וגם אין, אבל לא שיש עצמו אין ואין עצמו יש. זה, אתה יכול להגיד, תראה, גם יש, גם אין. נגיד שנקרים פה משהו, נגיד הולוגרמה, תגיד זה גם יש, גם אין. אבל אתה אומר, הנה זה היש, והנה הוא נגמר, מתחיל האין. אבל אתה לא אומר, היש עצמו הוא אין, ואין עצמו הוא יש. ואין יש בתוכן? אה? אין יש בתוכן? לא, אני אומר עוד פעם, יש, יש בן אדם שאומר, נגיד, נגיד הולוגר, נגיד חלום, חלום, הוא גם יש וגם אין. הוא גם קיים, אבל גם לא ממש קיים. אבל זה לא בבת אחת, זה כאילו,
זה יש? החוויה של היש. לא, כל דבר, נגיד שאתה רואה מולך קיר, אז היא, אתה רואה מולך קיר? או שיש קיר או שאין קיר, נכון? אתה רואה קיר? אתה רואה פיל? לא. יש הבדל ביניהם? יפה, אז יש הבדל בין שלהם, אוקיי? זה הבסיס. אחר נקרא בסוף, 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 אתה מגיע ליש או אין, ואז אתה מגיע ליש אני או אין אני, וכו' וכו' וכו'. אז בסוף אתה מגיע לאיפוס. לאיפוס אתה לא יודע שום דבר. לא יודע שום דבר בשום נושא, שזה החוויה הכי משוחררת. אין חוויה ממנה. רגשית, אין חוויה יותר, אין חוויה מבחינה רגשית יותר משוחררת, מבחינת חופש או זה ממנה, כי זה כאילו אתה משוחרר מכל הגדרה. בכל מקרה, אחרי שאתה חוזר לפה לשכל, עכשיו אתה מתחיל להתרגש בכל רגע מחדש. למה? כי עכשיו המוח שלך הוא כבר אף פעם לא נעול על משהו. עכשיו, כל רגע זה אחד חדש לגמרי. זאת אומרת, ברגע הזה אתה פה, ברגע הזה אתה פה, ברגע הזה אתה פה. כאילו כל רגע זה פרספקטיבה אחרת לגמרי. ואז יש לך כל הזמן התחדשות. עכשיו, הפרספקטיבה מסוימת, אחרי שהגעת לסוף, זה אף פעם לא מתחדש. פרספקטיבה שנייה זה כל הזמן מתחדש, כי אתה כבר לא נעול. אתה יכול באלפית השנייה להחליף את דעתך, וזה לא עושה לך רע. זה לא עושה לך רע, כי יש לך את ה... הרי היא התחילה את השיחה, היא אמרה שהיא שמחליפה את הרגשות זה לא עושה לטוב. אבל אם על השכל, אתה אומר, אם אני מחליפה את הרגשות זה עוד יותר טוב, כאן יש לי יותר חוויות. אבל היא לא רוצה את זה, למה? כי אין לה את השקט הנפשי, אין לה את, את מה שיגן עליה. אז רגע, זה הסבר מה אצלי. נו. היה לי את זה. עד שזה נגמר. לא, נו. היה לי את זה. ואז נגיד עכשיו נכנסתי להרפתקה כזאת, מתוך מודעות ו... רצון לחוות את החידוש, כשאני יודעת שאני בתוכי מכילה את המקום הזה, שכביכול חשבתי שהוא חזר. לא הבנתי. נעלם השקט. תן לה להסביר את עצמה. נעלם השקט פירושו, שהוא לא מספיק עמוק. מה לא ברור בזה? זהו, עכשיו אני חשבתי... רק את חשבת, הרבה אנשים חשבו. לא, אבל עזרתי בו הרבה הרבה זמן. הייתי בו הרבה זמן. הרבה אנשים חשבו הרבה דברים הרבה זמן. זה מספיק חזק, בסדר, אבל עשיתי זה... את יודעת מה ההוכחה שהוא לא מספיק חזק? אני יודעת שהוא לא מספיק חזק. לא, לא כי הוא התבטל, אני כבר נותן לך את הטיפ לפעם הבאה. לא, הוא לא התבטל, הוא לא התבטל, הוא קיים, אני מבטא אותו. אני חוזרת אליו פשוט לא בשנייה. זאת אומרת, לוקח לי נגיד כמה ימים לחזור, זה לא בשנייה אני יכולה לעשות המאמר. כי זה לא שלך. כי זה עוד לא... אני כבר נותן לך את הטיפ, תקשיבי, אני כבר נותן לך את הטיפ. בפעם הבאה שתגידי, הנה הבנתי, אז תדעי שזה לא שלך. לא משנה מה השגת. איך אני אהיה שהוא שלי. מאוד פשוט. שלא תהיה בטוחה בכלום. לא, גם, מאוד פשוט. כל זמן, כל זמן שאת אומרת זה שלי, זה לא שלך, כי זה שניים. זה שלי, אז יש לו איפור. אני לא אומרת את זה, זו תחושה, זו חוויה פנימית. כן, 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 כשיש לך בראש תחושה שאומרת, הנה, השקט הזה, יש לי שקט. אני ושקט זה שניים, זה לא שלך. זה? אני אומרת, אני השקט. אני לא אומרת, אני... יש לי. אני השקט. מה זה אני השקט? יש לי את הרעה. אנחנו סולחים לך. אתה רוצה לדסקס איתה משהו? מה זאת אומרת, אני השקט? החוויה הזאת שאני מגלה אותה ביום, מניחה שאתה מבין. לא, אני מבין, אבל אני מסביר לך עוד דבר. אז המקום הזה, זה לא... בן אדם... זה מקום שאני... בן אדם... זה כאילו מקום שפתאום הוא פשוט קרה לי. הוא קרה לי בעבר. אוקיי, כל הזמן, כן? והוא נחת עליי. הוא פשוט נחת עליי. יש לי אותו, אני לא אומרת, יש לי אותו, אין לי אותו, הוא פשוט קיים. תקשיבי שנייה, תקשיבי שנייה. מתוך המקום הזה... תקשיבי שנייה. מלא אנשים קיבלו על האבא משכורת, והיו פתוחים שנגמרו בעבר. לא, זה לא המקום הזה. אולי תקשיבי עד הסוף. אני מסביר לך. אולי זה המקום הזה, ואת לא מבינה. אני מסביר לך, תקשיבי. מלא אנשים קיבלו על האבא משכורת, חשבו שנגמרו בעוד החיים שלהם, אז עברו כמה חודשים, גילו שחזרו. עכשיו, ברמה הרוחנית, מלא אנשים הבינו משהו, אמרו, הנה, הבנתי. בסדר, תחכה, שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, עשר, זה, ותראה שלא, שתראה שזה לא, לא נגמר. אתה בוחר את זה? אז זהו, אני... יש דרך לדעת, אבל... אני רציתי לבחון את המקום הזה, פשוט כל ה... לבחון סבבה, אבל לא לחשוב שכבר סיימת. לא, לא, לבחון את המקום הזה, עד כמה הוא חזר, עד כמה הוא זה מאוד פשוט, כל זמן שאת יכולה לחשוב על ההיפוך שלו, הוא לא מספיק חזק, מה מורכב בזה כל כך? אז כמה, איך? כל זמן שאת יכולה לחשוב על ההיפוך, אז הוא לא חזק. אם יום אחד את אומרת, וואלה, עכשיו אני חווה שקט נפשי, אז הוא לא חזק. כי את מודעת למה שאת חווה, זאת אומרת שאת מודעת גם להיפוך, אז את לא חזק, מספיק חזק החוויה. זה לא מורכב כל כך.
אז מתי הוא בעצם... כשאת לא מודעת למה את חובה. כשאת לא מודעת למה את חובה, אין לזה היפוך. כשאני לא יכול להסביר, אני לא מבין. מי יכול להסביר? מה זה לא מודעת למה שאני קובע? הלכת לסדנת משהו. אוקיי. קראת את הספר של מישהו. כן. והרגשת משהו, אושר. אושר, מה אכפת לך? הרגשת אושר. שחרור, לא יודע מה. אוקיי. זה אף פעם לא שלך. כי אם את חובה משהו, ואת אומרת, מה את חובה? אושר. אם את מבינה שאת חובה אושר, פירושו שאת גם יכולה לדמיין עד הסבל. אם לא הייתי יכולה לדמיין איזה סבל, לא הייתי יכולה לדעת שאת חובה אושר, נכון? אנחנו יודעים את זה? אם את אומרת, וואלה, עכשיו אני אוהבת את כולם. אם לא היית מסוגלת לשנוא, אם לא היית מסוגלת לחוות שאת שונאת, לא היית יכולה לחוות שאת אוהבת, נכון? ולכן, זה עדיין לא שלך. כי את לא האהבה עצמה. אם היית אהבה עצמה, לא היית יודעת שאת באהבה. בנם שאומר, אני אוהב, אז הוא לא באהבה. הוא לא האהבה עצמה. כדי לאהוב, אתה צריך גם קצת לשנוא, אבל זה כבר לא שלך. עכשיו, מתי זה שלך? שאתה לא יודע מה אתה מרגיש. מה זה כל הרגשות הם אותו דבר? אה? ואף פעם לא יכול להיות שלך אם אתה נמצא בזה. אם אתה הדבר, איך זה יש לך? לא, אבל אז זה שלך. שזה דבר בין. אם מדברת על נושא ספציפי, מלא אנשים כאילו נהיו רוחניים, והבינו והבינו והבינו, ואומר, הגעתי להערה וכו' וכו'. אם אתה מבין, אם אתה חווה חוויה מוגדרת, אז היא יכולה להשתנות לך. מתי תוכל להיות בטוח שהחוויה שלך לא תשתנה? ביום שלא תדע מה אתה מרגיש. אבל ברגע שתהיה בטוח, וזה יקרה... מה אמרתי? ביום שלא תדע מה אתה מרגיש. כן, אבל מתי תהיה בטוח ש... מתי אתה יכול להיות בטוח ש... שלא תדע מה אתה מרגיש. אבל שאתה לא יודע מה אתה מרגיש, אבל שאתה לא יודע מה אתה מרגיש, זה כבר לא אכפת לך מה ישתנה, מה לא ישתנה גם כן. איך אתה יכול לראות מה אתה מרגיש? איך אפשר לתת את זה? תמיד מרגיש משהו. בשמחה, אם יש איזה כפתור. יש כפתור, יש כפתור, אבל ללחוץ עליו זה מאוד קשה. יש כפתור, אבל צריך אם זה יעבור, צריך במשך שנה לתת מכות בכפתור, ובסוף הוא... אה? לא, לא, זה מאוד פשוט. מאוד פשוט. כל הזמן שאתה בשכל, בוא נחזור להתחלה. מי מחליט אם היא תאהב או תשנא? ההבנה שלה. כל הזמן שאתה בשכל, אתה לא... אתה לא, אתה יכול לאהוב, יכול לשנוא, אין מילות מזה. אתה לא יכול להגיד, אני רק אוהב, רק אשנא. אם הגעת לקצה האחרון של השכל, אם הגעת, לא חייב להגיע, אוקיי? אבל אם הגעת לקצה האחרון של השכל, שאחריו אתה לא יודע שום דבר, אז מהמקום שאתה לא יודע שום דבר, אתה לא יכול לאהוב, ולא יכול לשנוא, וזה לא יכול להשתנות גם כן. אבל למה זה הקצה האחרון של השכל? הקצה האחרון של השכל. אני אסביר לך. אה? נו. לא, אבל המטאפורה שעולה לי כזה, שאני מבינה את זה דרכה, זה שכמו נגיד שהכל לבן, הכל לבן, אז אין מי שיחווה שזה לבן, כי הכל לבן. אם הכל שקט, אין מי שיחווה שזה שקט. אם הכל אור, אני לא כל כך אוהב את ההגדרות האלה. אני לא כל כך אוהב את ההגדרות האלה, כי זה עדיין לבן, שקט, אור, לא אוהב את ההגדרות. כי אנחנו משתמשים במילים. אז אני אומר כלום, כלום זה מילה שפחות מלבן, שקט, אור.